שלום דוקטור קובי עזרא. שלום. מתי מופרש הורמון גדילה? היום נדבר על הורמון גדילה. פעילותו של הורמון גדילה היא חיונית בעצם להתפתחות גופנית כללית. כמעט כולם יודעים ושמעו על הורמון גדילה שהוא מסייע לגדילת העצמות ולגדילת תקינה של ילדים ונערים בכלל. כמובן שישנם כאלה שמשתמשים בהורמון גדילה למטרות אנטי-אייג'ינג, לתחיית תהליכי זקנה, היות וההורמון מופרש בגיל צעיר ובגיל מבוגר יותר הוא מפסיק כמעט להיות מופרש. אילו גורמים מסייעים להגביר את הפרשת הורמון הגדילה? הורמון הגדילה בעצם מופרש במהלך שעות השינה ובמצבי סטרס, כגון פעילות גופנית. ישנם רכיבי תזונה רבים שיכולים לשחרר את הורמון הגדילה מבלוטת ההיפופיזה. האם ישנם גורמים טבעיים אשר מסייעים להגביר את הפרשת הורמון הגדילה? רכיבים רבים כגון חומצות אמינו, ארגינין, אורניטין וכו', גם גלוטמין עושה את זה. כמו כן ישנם גורמים פרמקולוגיים אשר מגרים את הפרשת הורמון הגדילה, כגון תרופה בשם קלונידין שמשמש לטיפול בלחץ דם, ההורמון אינסולין שמשמש לטיפול בסוכרת, עקב השריית היפוגליקמיה, אז הוא מעודד את הפרשה של הורמון הגדילה. ומשמשים גם התרופות האלה לתבחיני הורמון גדילה, אם הגוף מפריש הורמון גדילה, זה משמש כתבחין. כמו כן ישנם פפטידים מסוימים שגורמים לשחרור הורמון הגדילה, כמו GHRH, שנקרא Growth Hormone Releasing Hormone, או אקסרלין, שזה פפטיד שאפילו ניתן משאיפה לאף, והוא גם כן משחרר הורמון גדילה. ישנם טיפולים אשר מסייעים לגופנו לייצר יותר הורמון גדילה באופן טבעי, ובטוח יותר כמובן, לא כמו תרופות שיכול להיות להם גם תופעות לוואי. הטיפולים האלה כוללים כמובן תוכנית תזונה אישית, תוכנית אימונים אישית ואינדיבידואלית מתיחות, והכל בהתאמה אישית למטופל, בהתאם לצרכים שלו, בהתאם לבדיקות שלו. כיצד ניתן לסייע לילדים ונערים לגבוה יותר ולנצל את הפוטנציאל שלהם? תוכנית אימונים ותרגילים ספציפיים אשר מאפשרים לנו בעצם עלייה חדה יותר וגבוהה יותר בהפרשת הורמון הגדילה ובצמיחה לגובה עקב כך. מהו בקרת הפרשת הורמון גדילה? הפיקוח על הפרשת הורמון הגדילה בעצם מתבצעת על ידי שני הורמונים עיקריים המופרשים מאזורים שונים בגוף. ההורמון הראשון מופרש מבלוטת ההיפופיזה, מאזור שנקרא היפותלמוס, והשני מופרש בקיבה. ההורמון GHRH, או Growth Hormone Releasing Hormone, הורמון משחרר הורמון גדילה, מופרש מאזור שנקרא היפותלמוס במוח, וכשמו כן הוא הורמון שמגרה את בלוטת ההיפופיזה להפריש הורמון גדילה. הורמון סומטוסטטין הינו הורמון שמופרש מרקמות שונות בגוף לרבות ההיפותלמוס, ותפקידו עיכוב ודיכוי הפרשת הורמון הגדילה. כלומר שני ההורמונים, ה-GHRH וסומטוסטטין, הם עובדים בשיתוף פעולה, אחד מדכא ואחד מפריש הורמון גדילה, ככה הם שומרים על הומאוסטזיס בגוף. ישנו הורמון נוסף שמופרש מהקיבה שנקרא גרלין. הורמון פפטידיה מופרש כמו שציינתי מהקיבה, ובעצם התפקיד שלו הוא נקשר לקולטנים וגורם להפרשת הורמון גדילה, כלומר הוא כן מעודד הורמון גדילה. מצד שני, במשוף שלילי, הורמון IGF-1, אינסולין לייד גרוף פקטור 1, שמופרש על ידי הפרשת הורמון הגדילה, בעצם מדכא את שחרור הורמון הגדילה, במשוף שלילי. כיצד משפיע הורמון הגדילה על הצמיחה לגובה? צמיחה לגובה על ידי הורמון גדילה, אז הליך הצמיחה לגובה מורכב מאוד. התהליך דורש שיתוף פעולה של גורמים הורמונליים נוספים ותזונה וגורמים נוספים. תפקידו של הורמון הגדילה הוא לגרות את הכבד והרקמות הנוספות להפריש הורמון שמכונה IGF-1, Insulin Like Growth Factor 1, שהוא הורמון שמגרה את תאי הסחוס שנקראים כונדרוציטים. וכתוצאה מכך ישנה צמיחה וגדילה של העצם. כל עוד קצות האפיפיזה של העצם, הקצה שלה, לא סיים את הגדילה שלו, לוחיות הגדילה, כלומר כשלוחיות הגדילה עדיין פתוחות. בנוסף נצפה כי להורמון גדילה ישנה השפעה ישירה על צמיחת החונדרוציטים. ההורמון IGF-1 בעל תפקיד בגדילת השרירים, הוא מעודד את התפשטות וגדילת בכלל המיובלסט, הוא הורמון שחיוני לספיגה ולניצול של חומצות אמינו וסינתזה של חלבונים בשרירים וגם ברקמות אחרות, כגון העצמות והסחוסים.